שר לביטחון פנים, גלעד ארדן, ליכוד, שלום. שלום מירב, שלום לגולשים. אז אנחנו נמצאים, אם היום היו מתקיימות הבחירות, גוש הימין לא היה מקבל 61 מנדטים. איך אתם מתקמדים למנוע בחירות שלישיות? קודם כל, בואי נזכור שהסקרים הם שקר, וכל פעם מחנה הימין הוא מתחזק, בטח הליכוד, לעומת מה שמוצג בסקרים. אז אנחנו מאמינים שהפוטנציאל הוא יותר גדול, רוב העם היום הוא ימני, ברוך השם, ולכן אנחנו באמת משדרים את האמת, את הדאגה שלנו, שלאור תמונת המצב בסקרים, עם המחנה הלאומי, עם תומכי הליכוד, עם כל מי שרוצה לראות את בנימין נתניהו ואת הליכוד, ממשיכים להוביל את הדרך שהמדינה מתנהלת בה, מונהגת לפיה, מי שרוצה לראות אותנו ממשיכים, חייב להבין שזה באמת יום קריטי לצאת החוצה, לא ללכת לים, לא לבלות, קודם כל ללכת לבצע את המשימה הלאומית של לשמור על שלטון הימין, ולאחר מכן כל השאר. אבל כשאתה אומר רוב העם בימין, אתה גם פעמים קודמות התכוונתם גם לבוחרים של ליברמן, למגזר הרוסי וכן הלאה, היום הוא כבר לא איתכם, נכון. יכול להיות שהעם לא בימין. לא, תראה, אנחנו פה רגילים שכולנו מכירים ובקיעים לעומק בכל העמדות. יש הרבה אנשים שבעמל יומם ולא קשובים לבחירות, לא שמים לב. אנחנו מנסים להגיע אליהם כי אנחנו יודעים שהם אנשי ימין שרוצים לראות את עמדות המחנה הלאומי ולהזיר אותם, להזיר אותם מהצבעה לליברמן למשל, שהיום כבר די ברור שהוא לא רוצה לראות את נתניהו ואת הליכוד ממשיכים להוביל את המדינה, להסביר להם, ואני אומר את זה גם כאן, שזה פחות חשוב אם ימינה יהיו על 8 או על 9 או על 7 מנדטים, וזה הרבה יותר חשוב שהליכוד יהיה המפלגה הגדולה, כי בגלל המצב עם ליברמן אנחנו לא צריכים לספק שום תירוץ לא לתת את הרכבת הממשלה לליכוד ולבנימין נתניהו, ולכן חשוב מאוד שהליכוד יהיה המפלגה הכי גדולה בבחירות האלה, חשוב מאוד לחזק את גוש הימין, זה נכון, אבל אנחנו ננסה להגיע אל כמה שיותר בוחרים גם במחנה הלאומי, כן, גם כאלה ששוקלים לתמוך בעוצמה יהודית, ולהסביר להם שהפעם באמת יש סכנה גדולה לשלטון הימין, וגם חייבים לצאת החוצה וגם חייבים לחשוב על הטקטיקה הנכונה ביותר, כך שהליכוד והימין ימשיך להוביל את המדינה, ושוב, כפי שאמרתי, האסטרטגיה היא שהליכוד חייב לצאת בסוף יום הבחירות כמפלגה הגדולה ביותר. אבל השר גלעד, נכון, עדיין, אם עכשיו היו מתקיימות הבחירות, אין לכם 61. היום, אם היום הם היו מתקיימות... מי אמר? בגלל שהסוקרים מראים תמונה כזו? לכם יש סקרים אחרים? קודם כל, יש גם סקרים אחרים, כן. ב', זה תלוי באחוז ההצבעה במחנה הלאומי, אל מול אחוז ההצבעה בשמאל ובמפלגות הערביות. לכן אנחנו מתעקשים כל כך על נושא מצלמות במגזר הערבי, ובעוד מקומות שאנחנו יודעים שיש שם אי סדרים וזיופים בהצבעות, כי אנחנו מבינים שהפעם כל יכול לקבוע, ומנדט אחד שיזוז מפה לשם בגלל אחוזי הצבעה יכול להכריע לאן המדינה הזאת תלך, האם היא תלך להמשיך את הדרך הלאומית של השנים האחרונות, של חיזוק ההתיישבות, של העברת שגרירויות לירושלים, של בנייה, וגם אם אנחנו לא מושלמים אז בהחלט הכיוון הוא לאומי וצריך לעשות עוד ועוד, או שחס וחלילה נביא למצב שיאיר לפיד יחד עם גנץ יהיו פה ראשי ממשלה ויתחילו לדבר על נסיגות ולהיכנע ללחצים בינלאומיים. אז אתה אמרת שליברמן המטרה שלו להחליף את נתניהו. פנו אליך במטרה של להחליף את נתניהו? כחול לבן אומרים שהם מדברים בכירים בליכוד? לא. חד משמעית אליי לא פנה ואיתי לא דיבר אף אחד. אני חושב שזה די ברור. אני עשרות שנים מאז שהקמתי עוד את מורדי הליכוד, גם כנגד אריק שרון שהיה אז יושב ראש ליכוד, ורציתי לעשות כל מה שאני יכול כחבר כנסת, אף אחד לא יחשוב לעולם שהוא יכול יחד איתי לנסות לפגוע בליכוד או במי שנבחר באופן דמוקרטי להיות יו"ר הליכוד. אז אני לא מכיר, אני חושב שזה ניסיון לזרוע פילוג ולבצע איזשהו, לפגוע בליכוד דרך סכסוכים פנימיים. אסור לנו לתת יד לספינים האלה, בין אם הם מליברמן או מכחול לבן, זה לא... אז לא הציעו לך להחליף את נתניהו? לא, ואני גם כמובן לא הייתי משתף פעולה עם שום יוזמה כזו. ובכל זאת, היית מועמד לשגריר ישראל באום, לא לקחת את התפקיד הזה בסוף, זה לא סימן שאתה רוצה להתמודד ביום שאחרי נתניהו?
קודם כל זה לא קשור, התפקיד באום הוא תפקיד חשוב, וזה מאוד החמיא לי שהוצא לי התפקיד, כי באמת, בוא נגיד כחלום ילדות, לייצג את ישראל ולהיאבק על צדקתה בעולם, זה משהו שגם חלמתי עליו תמיד, גם אני חושב שאני אוכל בעזרת השם לעשות אותו טוב, אבל כשראיתי גם את המצב לקראת הבחירות, וכמי שכבר שנים רבות נאבק למען הליכוד ולמען מחנה הלאומי, אמרתי שקודם כל, אם כבר אני חודש וחצי לפני הבחירות, בוא נתגייס לעשות כל שביכולתי כדי שהליכוד וראש הממשלה ימשיכו להוביל את המדינה. מה יהיה בעתיד, מה יהיה בעידן שאחרי נתניהו? ימים יגידו ובסופו... זה לא מסמן את הדרך, זה לא מסמן את זה שאתה יודע שאנחנו רגע לפני. בסופו של דבר, איך אומרים את זה? מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך. מה שאני אעשה בחיים הציבוריים, זה מה שיכריע האם ביום מן הימים, לאחר עידן נתניהו, האם אני אוכל להתמודד על הנהגת המדינה. ברור שמי שנמצא כמוני במסלול מסוים, יש לי שאיפות ויש לי כוונות. הן לא רלוונטיות היום, הן לא קיימות כיום. כיום מה שמעניין אותי זה לעשות הכל כדי שראש הממשלה והליכוד... בעוד חודשיים יוגש כתב אישום, בעוד חודשיים, אולי יוגש כתב אישום, בכפוף לשימוע. יש מצב שאנחנו מפרקים עוד פעם את הממשלה ועוד פעם בחירות. ממש לא. מה קשור כתב אישום? עם כל הכבוד, יש חוק במדינת ישראל, ואני יודע שהשמאל מנסה להדגיש רק חלקים בחוק שנוחים לו. אבל לא במקרה הכנסת קבעה בעבר, שרק הרשעה חלוטה בבית משפט גורמת לכך שאדם שהעם בחר להיות ראש ממשלה, לא יכול להמשיך לכהן. ולכן, גם אם יוגש כתב אישום, ואני מקווה מאוד שלא יוגש כתב אישום, ראש הממשלה יכול להמשיך ולנהל ולהוביל את מדינת ישראל. יכול או יכול, השאלה אם זה מוסרי, השאלה אם זה מה שהיינו רוצים מהנהגת המדינה שלנו. רגע, ומה זה מוסרי? וזה יהיה מוסרי אם נאלץ אותו לפרוש, ואז הוא יצא זכאי ויתברר שפגענו בדמוקרטיה וגרמנו למי שהעם בחר בו לא להיות ראש ממשלה, ובסוף הוא יצא כמו שליברמן בזמנו יצא זכאי בבית המשפט, ברור שלא, המחוקק קבע מה נכון יותר, איך נכון יותר לנהוג, וכך צריך לנהוג, אנחנו אנשי חוק וצריך לכבד את החוק. אוקיי, אתמול נחשפנו לך להקלטות של שיחות בין ראש הממשלה לשר איוב קרא, הרבה חושדים שהוא זה שחשף את ההקלטות האלה, הוא שהדליף אותם. אתה מסכים עם האמירה שהוא צריך לפרוש מהרשימה, מהליכוד? תראי, קודם כל זה בהחלט מעורר דאגה, כי כשמקליטים ראש ממשלה זה דבר שלא יעשה, באמת. לא רק ראש ממשלה, אני חושב שכל התופעה הזו של להקליט אישי ציבור בסתר ולהשמיע, אני לא חושב שזו תופעה ראויה, בטח לא בתוך שיחה שמתנהלת בין ראש ממשלה לשר ולעוד בכירים בליכוד. להגיד לך שאני יודע מי זה, אני לא יודע מי זה, אז אני לא חורץ דינו של אף אחד. אבל אני מציע שנתייחס לתוכן הדברים, כי מה לעשות, ערוץ 13 בא לקלל ונמצא מברך, כי את ערוץ 20, שאני הייתה לי הזכות כשר תקשורת לתת להם רישיון וגם להיאבק על כך שהם יקבלו מספר עגול, 20, לקחתי אז את ה... הצלחתי להוביל תהליך שלקחו את המספר הזה, אז זה היה של קשת, של האח הגדול בכבלים, והעברנו את זה לערוץ באמת המורשת היהודית, והערוץ הזה שאני מקווה שימשיך ויתחזק, ראש הממשלה בהחלט עשה מאמצים גדולים ובצדק כדי לשמור עליו ולהגן עליו מפני הרגולציה, ואני לא הבנתי מה היה כל כך נורא ב... היה נורא שראש הממשלה מתעסק בדברים שהיועץ המשפטי לממשלה ביקש ממנו לא להתעסק בהם. אז לפי... יש כאן ניגוד עניינים ברור. איזה ניגוד עניינים? הוא היה אסור להתעסק בכל מה שקשור בתקשורת, בטח בכל מה שקשור במועצת... עם כל הכבוד, יש הבדל, לא, לפי מה ש... זה כבר היה, אנחנו כבר היינו בתוך החקירות כשהוא התערב בתוך ערוץ 20. אין קשר, אבל לפי המסמך שראש הממשלה הציג, מה שהיה אסור עליו זה להיות שר תקשורת, כי לשר, ואני הייתי שר התקשורת, יש סמכויות ממש לחתום על תקנות, לקבל החלטות בסוף, לתת רישיונות למשל. אבל הוא התערב עד הנקודה האחרונה, הוא היה מעורב שם לגמרי. הוא זה שיזם את זה, הוא זה שהוביל את זה, אי אפשר להתעלם ממה שקרה. הוא קובע מדיניות כראש ממשלה, והשר, אם יש לו סמכויות ישירות מכוח חוק, הוא צריך להפעיל שיקול דעת עצמאי מכוח חוק, בדיוק כמו שאני כשר לביטחון פנים, יש לי שיקול דעת עצמאי, את מי למשל להגיש כמועמד לנציב שירות בתי הסוהר לממשלה, ראש הממשלה לא יכול להחליף אותי בשיקול הדעת הזה, אותו דבר לשר תקשורת יש, ראש הממשלה הביע את דעתו באוזני שר התקשורת קרא, שצריך לעשות הכל כדי להציל את ערוץ 20, אני חושב שאנחנו
צריכים לסמוך על כך שהוא פועל לגבי... הוא הגיע דעתו שצריך לבטל את רשות, את רשות הלוויין. למה אתה מתעלם מזה? לא מתעלם מזה, תשאלי ואני אענה. הוא לא רק אמר שצריך לעזור לערוץ 20, הוא טען שצריך לבטל את ה... נכון, זה תואם את השקפת העולם שלנו ושלו להורדת הרגולציות המיותרות. יש בהחלט גם הרבה מדינות בעולם שאין גוף כזה... גוף, אני לא רוצה לקרוא לו קומוניסטי, אבל איזשהו גוף של, שהוא מה לעשות, אנטי תחרות ואנטי שיח פתוח של רגולציה על ערוצי כבלים ולוויין, ואני חושב שהגישה היא גישה נכונה. האם בסוף זה קרה? האם בסוף שר התקשורת שהוא היחיד יש שיכול... השר ארדן, אם זו הגישה שלכם ואם זה מה שאתם חושבים שצריך לעשות, אז תעשו את זה בצורת חקיקה, בצורה מסודרת, ולא בשביל לעזור לערוץ 20 כי הוא ערוץ ימני. אתה יכול בוודאי להבין למה אנשים פותחים עיניים ואומרים לעצמם מה קורה. אם אתה מאמין שזו הדרך הנכונה ושצריך לבטל את הרשות הזאת... בואי נעשה הבחנה. אוקיי. אגב, קודם כל הנושא של ביטול הרגולציה, אגב, גם עיתוני שמאל וגורמי שמאל, את יכולה לראות בדמרקר שכותבים הרבה שנים, נתי טוקר ואחרים, על הצורך לבטל את המועצות המיותרות הללו, שכיוון שהרבה פעמים אין להם במה לעסוק, אז הם יוצרים סיבוכים שמקשים על ערוצי התקשורת לשרוד. אגב, הדיון, לפי עוד פעם, כשמשחררים הקלטות, הרבה פעמים מי כמוני יודע את זה, משחררים חלק ומציגים תמונה שלפעמים מעוותת את המציאות. אבל אפילו אם נתייחס למציאות החלקית שהוצגה אתמול בחשיפה הזו של ספי עובדיה, אז מה ישמיעו שם? שהוא רוצה מאוד שערוץ 20 ישרוד, שבעיניי זה דבר מבורך וטוב מאוד, ושהוא חושב שמי שהיה צריך לדאוג לזה זה מועצת הכבלים והלוויין, ובזה שהיא לא, שוב לא ממלאת את תפקידה, או יוצרת רגולציה שגורמת אולי לסכנה קיומית לערוץ 20, צריך לשקול לבטל את קיומה. ברור שבסוף, אם שר תקשורת לא מקדם חקיקה של, והוא היחיד שיכול לבטל את קיומה של המועצה, ואני לא זוכר אם השר קרא עשה זאת או לא, אז זה לא קורה. אז ראש הממשלה חיווה את דעתו. נו באמת, מה קרה? כן. אז בואו נמשיך הלאה. אתה השר לביטחון פנים, חלק מהאחריות שלך זה באמת גם על המשטרה, החלטות המשטרה שכרגע מאוד מאוד קשה ליהודים לעלות להר הבית. אני רוצה לשאול אותך, עד מתי נקרא לעולים היהודים להר הבית מבקרים? מתי נוכל לקרוא להם מתפללים? מתי נוכל לקרוא להם עולים? עד מתי יהיו מבקרים? אז קודם כל תרשי לי לתקן אותך, לא קשה היום ליהודים לבקר בהר הבית. אסור להם להתפלל שם, אסור להם למלמל, אסור להם... שנייה, בוא, את אמרת שקשה להם לבקר. כשאני נכנסתי לתפקידי... אתה צודק, קשה להם להתפלל במקום הכי קדוש לעם היהודי. כשאני נכנסתי לתפקידי לפני כ-4 שנים, היה להם באמת קשה, כי היה שם את המורביטון והמורביטת, ואני פעלתי והבאתי להוצאתה מחוץ לחוק, חיזקתי מאוד את המשטרה שם, כל הגישה והמדיניות השתנתה, והיום בשנה האחרונה ביקרו פי 400% יותר יהודים ביקרו בהר הבית, גם מספר התיירים קפץ באופן דרמטי, מאשר בעבר. אז הר הבית היום מקום הרבה יותר פתוח וחופשי לביקורים ממה שהיה בעבר, אין בכלל שום מה להשוות. לגבי זכות התפילה, אני אמרתי, למרות שעוד פעם יש כאלה שנבהלים כשאני אומר את זה, אני אומר את זה בצורה הכי גלויה. הר הבית הוא המקום הכי קדוש לעם היהודי, הוא המקום אולי השלישי בחשיבותו לאסלאם, ובהחלט אותו סטטוס קוו היסטורי שמאז 67 מקפח את היהודים. זה באמת עצוב מאוד שאז משה דיין, דרך אגב אז לא הייתה מחאה גם של הציבור הדתי, כי רוב הפוסקים ורוב הציבור הדתי אז ראה את זה כדבר אסור. עד היום דרך אגב בצלאל סמוטריץ' ועוד אחרים נמנעים מלבקר בהר הבית בכלל בגלל סיבות הלכתיות. אז בואו קודם כל נחשוב האם זה לא קשור קודם כל לדברים היסטוריים ולפוסקי הלכה, ועד היום הציבור החרדי בכלל מתנגד, כל הפוסקים שלו מתנגדים לביקורים okay. בהר הבית. אז בואו לא נשים את האשמה על משטרת ישראל שעושה שם הכל כל יום למען ביטחונם של היהודים. אני שואלת אותך, כשר שיכול להוביל מדיניות. לא, אני לא יכול להוביל מדיניות. אתה יכול להגיד, לא. כן. הנושא הזה הוסדר לפני 52 שנה בין ממשלת ישראל, ממשלות לדורותיהם ועשרות שנים, לבין ממלכת ירדן לצערי, שקיבלה את הזכות עם הוואקף הירדני לנהל את כל ההסדרים על ההר. המשטרה אחראית על הביטחון, לא על הסדרים מי מתפלל, מי...
לא מתפלל. שר ארדן. המשטרה מלווה... ואני מאוד רוצה... השר ארדן, המשטרה מלווה את המתפללים כדי לשמור על ביטחונם, כדי שלא יתקפו אותם, כדי להגן עליהם. נכון, אבל מי שאפילו ממלמל, ברכה, אומר כלשהי תפילה, הוא נעצר מיד, הוא יורד מההר מיד. זה משהו ש... זה משהו שאתה חושב שאולי צריך לתקן אותו, או שכרגע אנחנו עומדים על הסטטוס קוו והכל סבבה? אני לצערי הרב אומר לך עוד פעם, ובואי לא נתעמם, אוקיי? המשטרה לצערה הרב נאלצת לאכוף את אותו סטטוס קוו מדיני, כיוון שהפרת הסטטוס קוו עלולה להביא לפגיעה בביטחון, בביטחון הציבור, כי היא מהווה עילה, דרך אגב, גל הטרור שהתחיל לפני 4.5 שנים, אותו טרור של יחידים שהוסטו על ידי הרשות הפלסטינית, זה תמיד כמעט על הרקע, זו הגישה של השב"כ, זו הגישה של המועצה לביטחון לאומי, כל הר הבית נחשב הדבר הכי נפיץ במדינת ישראל. אחרי המשטרה בצער רב, נאלצת למלא אחר אותו סטטוס קוו שאוסר על תפילת יהודים בהר, ועליה נגזר, אני אומר, זה ממש גזרה, כי עם כל הכבוד, הרבה ממשטרת ישראל הם אנשים אם מאמינים. אם רק היינו בשלטון, היינו יכולים להסיר את הגזרה. זה לא קשור. השר ארדן. תראי, עם כל הכבוד, פעם, אני אדם מסורתי. הממשלה, יש בה גם חלקים, יש בה את ימינה, יש בה את החרדים. עובדה את רואה שגם הציבור הדתי לא שם מעולם דרישה פוליטית כזאת אל מול ראש הממשלה. דרך כלל זה יכול מאוד לעזור אם היה דבר כזה. אני לא ראיתי שבצלאל סמוטריץ' או איילת שקד או אף אחד אמר, אנחנו לא נצטרף לקואליציה או נפרוש מהממשלה, אם ראש הממשלה לא יפעל מול מלך ירדן ומול העולם הערבי כדי להגיע להבנות שיהודים יוכלו להתפלל. אני אומר לך כאן, אני חושב שזה מה שצריך לעשות. אני חושב שאכן צריך לנסות לשנות את הסטטוס קוו הזה. כבר בגללי שגריר ישראל בירדן הרי ננזף לפני מספר ימים, בגלל האמירות האלה שלי שמיד גורמות לזעזוע בעולם הערבי, אבל אני לא נרתע. כי מדינה שמתגאה בחופש הפולחן שלה בכל מקום בעולם, לא יכול להיות שחופש הפולחן של יהודים, הוא יהיה מוגבל במקום הכי קדוש לעם היהודי. לצערי הרב, זה לא בידי, לא בידי לשנות את זה. אני יכול לדבר על עמדתי, לנסות לבנות תמיכה רחבה יותר, זה מה שאני עושה. אבל עובדה, גם המפלגות הדתיות או הימניות, כאילו ימניות, כן? לא שמו את זה אף פעם כדרישה. אז בואו נסתכל קצת מה שקורה בפוליטיקה. צירפתם גם את זהות וגם את כולנו לליכוד בצורה כזו או אחרת. הסקרים, בצורה כזו או אחרת, הסקרים עדיין לא מתרוממים. הייתם צריכים כביכול לעמוד עכשיו כבר על 40 מנדטים ביחד עם כולם ביחד. אתם רוצים גם לצרף את ימינה, גם את עוצמה יהודית? אנחנו רוצים שהימין והליכוד ימשיכו להוביל את מדינת ישראל. וראש הממשלה, אני חושב, הוכיח גם בעבר, למשל בצורה שהוא מיזג פעם שעברה, לצערי זה לא הצליח הפעם הזו, עוד פעם בגלל פעולות לא כל כך אחראיות מצד ימינה או הבית היהודי או הימין החדש או איך שלא קוראים להם. הרי אי אפשר להתכחש לכך, הימין החדש הוקם מתוך שיקולים ומאוויים אישיים של ראשי הימין החדש, אני מדבר על הבחירות הקודמות, המיזם הזה נכשל, הוא לא עבר את אחוז החסימה. ואז ראש הממשלה במזל באמת הביא לאותו מיזוג של הבית היהודי עם עוצמה שהביא לכך שהם עברו את אחוז החסימה, אחרת אולי גם הבית היהודי, גם הקולות של באמת הציבור הדתי לאומי היו עלולים לרדת לטמיון. הפעם הזאת עוצמה יהודית נשארו מחוץ לתמונה, הימין החדש והבית היהודי התאחדו. ושוב אני אומר, ראש הממשלה כמבוגר האחראי מנסה באמת לייצר איזשהו מצב שבו הימין ימקסם את הקולות שלו ולא יקרה לנו מה שקרה ב-92 כשהיו מפלגות ימין כמו התחייה ואחרות, שבסוף בגלל פיצול הקולות בימין, גם אם הימין מקבל יותר קולות ויש בעם יותר ימניים, בסוף השמאל עולה לשלטון. זה מה שעלול לקרות גם מהפעם, ולכן אני מקווה עוד פעם שעוצמה יהודית בסוף לא יתמודדו, לא כי, עוד פעם, כי אנחנו רוצים שהקולות שמצביעים להם לא ירדו לטמיון, אלו בוודאי אנשי ימין מובהקים, שהם צריכים להבין שאם הם מצביעים לעוצמה יהודית, בסוף אולי אם הם לא עוברים את אחוז החסימה, בגלל זה המנדט ה-61 ילך ליאיר לפיד ולעמדותיו ולא לליכוד בראשות נתניהו. ולכן זה לא עניין של מחפשים, מה אני רוצה לבזבז
שרי ליכוד במרכאות כפולות ולתת אותם לפייגלין, הרי בסוף זה יבוא על חשבוני או על חשבון חבריי שרי הליכוד. הליכוד הוא זה שמשלם את המחירים גם כשהוא קולט את כולנו ואת כחלון לתוכו, אבל אנחנו מוכנים לקבל את זה, למרות זה על חשבון שרי הליכוד, כי אנחנו מסתכלים על התמונה הגדולה ומבינים שראש הממשלה עושה את הדברים הללו כדי שהימין ימשיך להוביל את המדינה, ולכן אנחנו מצפים גם וקוראים למצביעים ולכולם לחשוב גם כן בצורה אסטרטגית איך ממקסמים את הפתק שלהם שהוא לא ילך לאיבוד. שר גלעד ארדן, תודה רבה. תודה רבה.